שלום חברים, כאן מובי גיא, והלכתי לראות את סרט האימה החדש, מייגן. סרט שהתסריט אליו נכתב על ידי אקילה קופר, שהייתה גם התסריטאית של הסרט מורעל, שאני די נהניתי ממנו, והופק על ידי ג'יימס וואן. אתם יודעים, אחד מיוצרי האימה הכי טובים של השנים האחרונות. כמו שאתם מכירים אותי, אני אוהב בובות. כן. אבל ספציפית גם כשזה מגיע לסיפורי אימה. בובות שקמות לתחייה והן פחות או יותר מרושעות, יש לנו את זה את האמת בהרבה מאוד סרטים והרבה מאוד וריאיישן. אם אני חושב, הדבר הראשון שהיה זה פרק בתוכנית אזור הדמדומים משנות ה-60, הייתה שם בובה שקמה לתחייה שקראו לה טוקינג טינה, שפחות או יותר היא חיה, והאב של הילדה בפרק, ששיחק אותו טלי סבאלס, מנסה בעצם להוכיח שהיא באמת חיה. ואז משם יש לנו כמובן את צ'אקי, ויש לנו את אנאבל, ויש לנו את סלאפי מצמרמורת, ויש לנו את לילי בי משעה מחושפת שעשתה לי טראומה בילדות, ועכשיו גם מייגן רוצה להצטרף לחבורה. וכן, היה לי עניין מאוד לראות איך הסרט הזה יעבוד. שוב, בגלל אחד שאני אוהב את הקונספט הזה, ושניים, כי אני מת על דברים שג'יימס וואן מעורב בהם. הוא לא ביים את הסרט הזה, אבל יש לו יד מאוד רצינית מאחורי ההפקה. הסרט בעצם מספר על ג'מה, שהיא מפתחת צעצועים בשביל חברה מאוד מאוד גדולה. ועכשיו היא מקבלת אפוטרופוסות על קיידי. קיידי זאת אחיינית שלה שהתייתמה מההורים שלה שנהרגו בתאונה מאוד מאוד מצערת. אבל ג'מה היא פחות או יותר חרא דודה. היא לא ממש מסוגלת להבין איך היא אמורה לדאוג כאילו לילדה הזאת, תוך כדי שהיא כמובן מנסה מאוד מאוד להתרכז בעבודה ובקריירה שלה ולפתח צעצוע חדש שיוכל למכור הרבה הרבה כסף. אז בשביל לפתור את הבעיה הזאת, היא יוצרת בשביל קיידי את מייגן, פחות או יותר בובה רובוט בעצם, שתהיה חברה שלה ותדאג לה לא משנה מה. הבובה הזאת גם מגיעה עם קצת מודעות עצמית, יש לה יכולת בעצם ללמוד, להבין דברים, להבין רגשות אנושיים, וממש להיות סופר תומכת. והמטרה שלה, כמו שכבר נאמר, היא לדאוג שקיידי, לא משנה מה, לא תהיה עצובה ותדאג לה. ובגלל שזה סרט אימה, כמובן שהיא לוקחת את זה לאקסטרים ויוצאת נגד אנשים שמהווים איום על קיידי. אז אחרי שראיתי את מייגן, שהפרמס הזה הוא לא פרמס כזה מקורי, אני חייב להגיד, כי בואו, ציינתי בהתחלה את כל כך הרבה שמות של בובות אחרות שקמות לתחייה, אבל אני כן יכול להגיד שממש ממש נהניתי מהסרט הזה. זה סרט אימה קטן וכיפי מאוד, שאפילו קצת מרגיש אינדי. האפקטים טובים. מייגן באמת נראית ומרגישה כמו רובוטית, מהתזוזה שלה, ואפילו מאיך שהקול שלה יוצא בזמן שהיא מדברת. זה שילוב נורא מעניין של ילדה שפחות או יותר שיחקה את מייגן, לבין קצת מכניקה ואפקטים ממוחשבים. הקאסט גם אני אציין אותו לחיוב. אליסון וויליאמס עושה תפקיד טוב בתור ג'מה, וויולנט מקגרו מעולה בתור קיידי הקטנה. ואולי יש לנו פה מלכת צעקות לעתיד. אבל הכי טובות אלו אמה דונלד וג'נה דייביס, שאחת משחקת את מייגן והשנייה נותנת לה את הכל. השילוב של שתיהן בתור מייגן הוא שילוב באמת מאוד מאוד חזק, בין התנועות של השחקנית עצמה לבין הקול של המדבבת. ואגב, אם הריקוד הזה לא יהפוך לטרנד בטיק טוק, אני צנצנת. ואני ממשיך לשנוא את המין האנושי. מייגן היא גם דמות נבל ייחודית. היא מונעת נטו מלעשות את קיידי שמחה, וזה מניע פשוט וסימפטי. היא גם ככה בגלל שככה היא תוכנתה. הרעיון בסגנון הזה של מייגן כבר תאמת היה בקטנה, מאוד בקטנה, ברימייק למשחק ילדים. מייגן זה בעצם כל מה שהרימייק למשחק ילדים ניסה לעשות ולא הצליח, ואני חייב לתת להם נקודות על איך שהם באמת ביצעו את הדמות הזאת של מייגן, ונתנו לה גם במקום מסוים הרבה ייחודיות, גם מבחינת איך שהיא כאילו כבובה, שהיא תכלס גם סוג של רובוטית, גודל אנושי, גם קצת אישיות כזה, וגם קצת קריפ פקטור. מה שעוד מוסיף באמת למייגן זה העניין הזה באמת, שאפשר לראות בסרט טוב מאוד למה ילד יאהב אותה. כאילו נכון, היא נראית די קריפית כמו ליטרלי כל בובה בעולם, אבל התכנות שלה בעצם מאפשר אינטראקטיביות, והיא בעצם יכולה לתת גם תמיכה רגשית, וזה משהו מאוד מאוד חלק, ואיזה ילד לא יאהב בובה שהוא אשכרה יכול לדבר אליה. וזה מוביל אותנו למשהו נוסף מאוד מאוד חזק שאני מאוד אהבתי בסרט, הביקורת החברתית שלו. הביקורת פה היא מאוד על
יחסי הורים, טכנולוגיה וילדים שיש היום. אני לא חושב שאתם חיים מתחת לסלע, ואתם יודעים טוב מאוד שטלפונים ומכשירים וכל מיני מוצרים כאלה ואחרים הם פחות או יותר מה שמגדל את הילדים היום. זה הבייביסיטר החדש. הורה פשוט נותן לילד שלו טלפון או טאבלט ואומר לו, אמא ואבא יוצאים, אייפון ישמור עליך, אני הטענתי אותו 100%, הוא צריך להיות איתך לפחות 3 שעות. ואם משהו קורה, לא יודע מה. אמא ואבא השאירו לך מטען בתוך המגירה. טוב מתוק? יש פה הרבה ביקורת על ההתנהלות הזאת בעצם של עולם ההורות בעצם, או במקרה שהסרט הזה אפוטרופוסות כאילו, שהורה בעצם נותן הטכנולוגיה לגדל את הילד שלו, ואז הוא מתפלא שהילד ממש מתחבר לזה, ו... ההשלכות שיש לזה. אני מאוד באמת אהבתי את איך שהם עשו את זה, ומה שיפה זה שאת כל הביקורת הזאת הם שילבו בתוך סיפור מאוד מאוד פשוט. ככה אני אוהב לפעמים סיפורי אימה. מייגן הוא סיפור די קטן עם פרמיס פשוט, והסרט פשוט רץ איתו. הוא באמת מרגיש גם לפעמים כמו איזה סרט אינדי, וההרגשה של הסרט היא באמת של איזה סיפור מסדרת אנתולוגיה, סטייל אזור הדמדומים, צמרמורת, סיפורים מהקריפט או שעה מחושפת. זה באמת משהו שאני חושב עושה את הסרט הזה טוב, שזה שהוא חוזר לאימה פשוטה. מה שכן אני יכול להגיד על הסרט זה שהוא לא בדיוק סרט כזה מפחיד. הסרט הזה הוא PG-13, הוא לא כזה אלים, הוא לא כזה גרפי. יש בזה מצד אחד משהו שקצת באמת שוב זורק אותי חזרה לסיפורי האימה הפשוטים האלה יותר, הסטייל צמרמורת האלה שאני באמת גדלתי עליהם. מצד שני זה מרגיש אולי כמו משהו שאולי יכול להיות הרבה יותר כאילו אלים, ואולי יכול להוסיף בקטנה גם, לא יודע, משהו לג'יימס אי ג'ניס בדד מיט לדבר עליו. זה באמת לא סרט שהוא כזה מפחיד, יש לו קריפיות מסוימת וגם למייגן באמת יש, אבל זה לא סרט שבאמת יבעי לכם את הצורה. אם אתם לא ילדה מטומטמת שראתה 2 סרטי אימה בחיים שלה וליטרלי כל ג'אמפסקר יפחיד אותה. לסיכום, מייגן זה סרט אימה מאוד פשוט. הפרמס שלו הוא די סטנדרטי, הוא לא משהו חדש, אבל בתור מה שהוא בוחר לעשות, הוא עושה את זה די טוב. יש לו קאסט שעושה עבודה טובה, יש לו אפקטים שנראים טוב, יש לו וילן שהוא די מעניין וכן מצליח מה שנקרא להשתלב בתוך הרבה בובות רדופות שהגיעו אלינו בשנים האחרונות, ובאמת החוויה הצפייה שלו הייתה מאוד מהנה בשבילי, הוא גם קצת מצחיק כזה. אז אם אתם רוצים עכשיו סרט אימה כליל כזה ונחמד, גם אם הוא לא בדיוק כזה מפחיד באמת, שאת האמת אולי הייתי רוצה שזה באמת יהיה יותר מפחיד, אז אני כן חושב אתם תמצאו הנאה במייגן. ציון סופי לסרט, 4.5 אקדחונים מתוך 5. עד כאן מובי, מקווה שהייתם, אם אהבתם תחצו על לייק ותשכו להירשם לערוץ, לחוץ הפעמון הקטן ליד כפתור סובסקרייב, כדי להיות מותקנים על כל סרטון שעשה בעתיד. ותכתבו לי בתגובה הסרטון מה אתם חשבתם על מייגן, או מה הבובה שקמה לתחייה אהובה עליכם. עליי זה צ'אקי. עד הפעם הבאה, אני הייתי מובי גיא, ביי!